היי אתם, זה אני, התיק של סיוון. היי אתם, ברוכים הבאים לערוץ שלי, Life of Movie, ואם אתם עדיין לא רשומים לערוץ שלי, אתם מוזמנים להירשם, יש שם כפתור למטה, וגם כאן. אתם גם מוזמנים לעקוב אחריי בסנאפצ'אט ובאינסטגרם. אז בלי חפירות מיותרות ובלי כל האינטרואים המעצבנים האלה, בואו נגיע לסרטון. הסרטון הבא שאני הולכת לעשות לכם זה סרטון מאוד מאוד מבוקש, תיזהרו ממנו. זה סרטון מה בתיק שלי ליום הראשון לבית ספר, ובעיקרון מה יהיה בתיק שלי בדרך כלל. אז זה התיק שלי, פגשתם אותו קודם, תיק רגיל של ג'אנק ספורט שחור. אני חושבת שזה טוב שהוא שחור כי הוא מתאים לכל תקופה, הוא גם לא מתלכלך כל כך מהר, ויש לו אותו מאז כיתה ח' והוא החזיק מעמד די טוב. אז אני אתחיל עם להראות לכם מה יש לי בתא הקטן של התיק. אז בואו נפתח אותו ונראה לכם. הדבר הראשון שיש לי זה כמובן טלפון. איך אני יכולה לעבור את היום הראשון או יום הכללי בלי הטלפון שלי? אחר כך יש לי את הבקבוק מים הזה של סמאש, סמאש איטס פרש, וזה בקבוק שבא עם קשית כאן. אז מי שמשתמש בבקבוקים כאלה ולוקח אותם לבית ספר ושם אותם בתיק, תודיעו לי אם זה נשפך ונפתח, כי אני חושבת שזה מאוד איכותי, זה גם שומר על המים קרים, אבל אני מפחדת שיתפתח לי בתיק ופשוט יהרוס הכל שם. הדבר הבא זה אוזניות, כי אני חייבת אוזניות, והנה הסוג של DIY שעשיתי, האוזניות שלי, כדי שהם לא יתבלגלו לי בתיק. כמובן שנייר הטואלט, קצת טישו, כי אני בדרך כלל בבית ספר אני מאוד מצוננת, אני חושבת שאני אלרגית לבית ספר או משהו, אז חייבים טישו. ומסטיקים של מנטוס, אחד זה מנטה עדין ואחד זה מלון ולימון, משהו כזה, כדי שיהיה לי ריח טוב ואני ארגיש יותר טוב בפה אם אני לא מרגישה טוב, והאפקט של המצלמה עושה את זה כל כך יפה. יאנו עם התא הקטן, עכשיו נעבור לתא הגדול אנשים. נתחיל עם הקלמר הזה. יש לי את הקלמר הזה של ג'אנק ספורט שקניתי כשקניתי את התיק. זה היה גם בכיתה ח', אבל יש לי עכשיו קלמר אחר מסמש מההשקה שהייתי באה לפני כמה זמן, יש ולוג לזה, אתם מוזמנים לצפות. וכאן פשוט מילאתי אסנצ'לס במקום דברים לבית ספר, כאילו ציוד. אז בואו נתחיל באסנצ'לס שלי. בואו נפתח את הקלמר. הדבר הראשון שיש לי כאן זה הערכה הקטנה הזאת של הלין. בערכה הזאת יש כאילו דברים לציפורניים, לפעמים אני צריכה כי הציפורניים שלי מעצבנות אותי ואני לא יכולה להתרכז כל היום. וכן, אני יודעת שאתם רואים לי רק את הפה, פשוט כך תראו יותר טוב את הדברים. גם שמתי כאן 20 שקל כדור קטן לימי המחזור, כדי שלא יכאב לי או משהו, ובושם קטן, אם אני ארצה לשים, להריח טוב. הדבר הבא שיש כאן זה הג'ל היגייני לניקוי ידיים, כמובן, כי תמיד בבית ספר נוגעים נגיד במסטיקים, בשולחנות שיש מתחת וזה כזה דוחה. מיד אחריו באים שני הליפ באמים שלי. יש לי ליפ באמי הימלאיה שהראיתי לכם כבר בהול שעשיתי, שמהימלאיה, ויש לי את הליפם הזה שגם הראיתי לכם מהול מארצות הברית, דברים שקיבלתי. זה בייבי ליפס קריסטל וזה הימלאיה סטרוברי שיין. אם אחרי שיעורי ספורט במקום לקחת ספרי ולרסס על כולם, זה פשוט דב, זה הדאודורנט הקטן, הוא ממש חמוד והוא נדבק טוב. אני חושבת שזה מאוד חשוב גם לריח טוב בכלליות, עם חם לך מזיע וכולי. יש לי כאן גומיות, גם לשיעורי ספורט, מנקה משקפיים, כי אני חייבת מנקה משקפיים. כי אני משקפופרית. היי. וקרם ידיים של אלין. בתכלס אני יכולה לשים איזה קרם ידיים שאני רוצה, פשוט קרם ידיים. זה הקלמר הזה של סמאש, שכמו שאמרתי קודם, יש לי אותו מהשקה. אז נתחיל בתא הראשון, בואו נפתח אותו ונגלה מה יש לי כאן. יש לי סרגל משולש. טיפקס. אגב, שמתי על כל הדברים וושי טייפ כדי שאני אזהה שם שלי. יש לי גם אפרונות רגילים של חברה שקוראים לה סופר גריפ, 05 ו-07. יש לי כאן גם מספר עטים, אלה מפיילוט, וזה מחברה שקוראים לה... אין לי מושג איך לקרוא את החברה הזאת, זה נראה לי גם סיני. יש לי כאן עוד עפרונות, כולם כאן, אוקיי, 05, וזה עוד 07 שיש לי. יש לי כאן כמובן חודים ל-05. ועוד עט של זברה בצבע ירוק, עוד חודים של 05 כי יש לי הרבה עפרונות 05, ועוד חודים ל-07, סלוטייפ למקרה שאני אצטרך, תמיד קורה שנקרא לי איזה מחברת, או
ספר. שני מחקים למקרה שמישהו יצטרך, או שלי ייגמר באמצע בית ספר ושכחתי להביא עוד אחד. נמשיך עם התא האחורי של הקלמר. יש לי כאן מחשבון. יש כאן גם את הדבר הקטן הזה שיש בו כרטיסיות, דביקים, דביקיות כאלה, והנוטס האלה. מרקרים. וואי, הם נראים ממש טוב באפקט הזה, אז מרקרים. אני יודעת שבשבוע הראשון אני בטח אתחיל לקשקש קצת על מחברות, אז יש לי את האלה. ומספריים, כי לפעמים אני כן צריכה מספריים. נמשיך עם הדברים הבאים שיש לי כאן בתיק. יש לי את הקלמר הזה, ובקלמר הזה יש דברים של אישה, כמו טמפונים ופדים, אז בנים, היי, אם אתם צופים בסרטון הזה. כן. הרמן הזה של סמאש הוא ממש נחמד, הוא גם מסודר לפי חודשים, ובמקרה ואני אקבל יומן מהבית ספר שלי ואני אוהב את היומן הזה, אז אני אתן את היומן הזה למיכל כי היא רצתה יומן. תיקייה כזאת של קמבוס שלקחתי לשים בה כל מיני דפים, ובמקרה יש עכשיו בתיקייה הזאת את העבודת קיץ שלי, כי מתוך כל השכבה ביקשו מהכיתה שלנו, כי אנחנו כיתה של 5 יחידות, להגיש את העבודה. זאת תהיה מחברת היוטיוב שלי לשנה הקרובה, אז מחברת יוטיוב, מאוד נחמד להכיר. כאן אני ארשום רעיונות, במקרה ויהיה לי שיעורים חופשיים וחוב ויהיו לי רעיונות, אז זה רעיון ממש טוב, לקחת את זה איתי. אחת מהמחברות שהכנתי לאנגלית, אני אקח אנגלית ליום הראשון, למקרה שאני צריך, אם לא יש לי לוקר אני אשים את זה בלוקר. אני חולקת לוקר עם חברה שלי, אני חושבת שזה רעיון טוב, גם במקרה שאני שכחתי ספר והיא נגיד לא הגיעה, אז אני יכולה לקחת לה ודברים כאלה. ומקסימום אני לא אוהב את זה, תמיד אפשר שנה הבאה להיות לבד בלוקר, ותמיד הייתי לבד בלוקר, אבל זה יהיה ניסיון נחמד. הדברים הבאים זה 3 מחברות, 1 של בייסיק, 2 של אורבן. הבייסיק זה מתמטיקה למקרה שאני צריך, ועוד 2 מחברות, ואמרו לנו שיהיה לנו שיעור היסטוריה, אני חושבת, ביום הראשון, אז הבאתי היסטוריה, ואני גם אביא ספרי היסטוריה, כי יש לי אותם, במקרה אין לי את כל הספרים עדיין. ועוד מחברת, כי אולי מקצוע אחר בסוף או משהו כזה, תמיד צריך להיות מוכנים. זה בכל מה שיש לי בתיק, ואם נהניתם מהסרטון אתם מוזמנים לעשות לייק ולהירשם ולהגיב משהו, ונתראה בסרטון הבא.